אנחנו במרוץ נגד הזמן, עצרנו. את המרחב האווירי, את מוסדות האקדמיה, יסודי, גני ילדים והופ, המשק הישראלי על סף השבטה. ולכולם ברור עכשיו שאנחנו רק בהתחלה. זה נראה דמיוני. נראה שעוד רגע כולנו נתעורר מסויטים מחלום בלהות משותף. אבל ביום שישי זה סיפור אחר. חלום הבלהות מקבל טוויסט בעלילה. מה שבכל ימות השבוע נראה כסיוט, הופך למשך יממה שלמה למתנה. במקום לעקוב אחרי המסלול של חולה מספר 601, זוהי ההזדמנות שלנו לחשב מחדש את המסלול. במקום לשרוף שעות בנטפליקס, נאגור כוחות לשבוע המאתגר שמחכה לנו. נהפוך את הסופש לשבת. ביום שישי ניקח את המלחמה הזאת צעד אחד קדימה. ניפרד ממבול ההודעות בנייד, ממבזקי החדשות הבלתי פוסקים. ניגש להליק שני נרות ונגיד לבורא העולם, הנה אנחנו, עצרנו. שבת שלום.